לאחל לכם ממסיבת הנובה, זאת אומרת הצחת הנובה, כוונה בירקון, וכנראה מתחיל בשבע, הכתוב שזה מתחיל בחמש, ולכן שעתיים אני צריכה לשמוע את הכאב ראש הזה עד שהמורים האמיתיים יתחילו. אברהם טל ועוד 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 הטרנס הזה זה מבחינתי כאב ראש. לא יפה שהם לא הודיעו שזה מתחיל בשבע, לא כתוב בשום מקום שזה מתחיל בשבע אלא בחמש. יואו, זה אשר סוויסה. לא, איך קוראים לדי-ג'י הזה? אשר? לא עונים לי פה, לא מעניין. את יודעת איך קוראים לדי-ג'י הזה? אשר... את לא יודעת? אשר משהו, אשר נראה לי אשר סוויסה אם אני לא טועה. Thank you.
אומר. זה אוהל יפה. כל המופיעים מתחילים רק בשבע. שבע. הנה אלה עושים ש... מה נשמע? אתה לא עושה לי שלום עם נעל אביך. לא עושה לי שלום, כואב לו להרים את היד. איף כמה רק. שבע מתחילה מופעים עד אז אני צריכה למצוא את עצמי. מה שלומכם? איך? הכל בסדר? מה אתם? מה ההבדל? למה אתם מפורים? זאת אומרת עירייה, אנחנו יותר מגניבים. לא, אבל זה אומר שזה עירייה כאילו? כן. משוטר רגיל? הנה שוטרת. הנה, זה צבע אחר, אתה רואה? זה צבע אחר. נו, אז תסביר. זה מג"ב. של הצבא? לא, של המשטרה. זה יחידה... מג"ב זה המשטרה המשותפת אצל הזה. משטרה שבתוך השטחים. מה זה מג"ב? משטרת גבול? משטרת גבול. אז הוא בגבול? וכזה? במרכז. איך? זה שוטר, משטרה כחולה. משטרה כחולה, יפה מאוד. אני גם מתאר את זה. וזה מה? עירייה. של העירייה זה אפור? זה רוח קודר. בסדר. טוב, זה הצוות המשטרתי החמוד שלנו, השומרים. זה שומר מר אסף ארביב. ראו, עשה סימנים של ידידות. בקיצור, של מי? שורה תחתונה. לא, עשית... טוב, חמודים, הכל בסדר. מה שלומכם? תודה רבה. יופי, אתה דרוסי? אני הבאתי את העניין. בסדר, שיר פידן. מה נדיר? המופעים, אתה יודע שלא היה כתוב שזה מתחיל ב-7? אתה יודע שזה מתחיל ב-5. שעתיים אני צריכה להיות טובה. אני מסתר, לא? אתה יודע, משק, נכון? תפקידי משק, תפקידי משק. כל משק, כל משק. את עושה, אתה יודע. כל הכבוד. האויב מצוטט. לא, שם. איך? איך? לא, למה אתה עושה איתי ככה? מה קרה? לא, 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 לא. טוב, נכון, לא, אתה לבוש ארוך, וואי. קשוח, קשוח. וואי, וואי. לא טוב כנראה. וואי, זה באמת נגודה. וואי, וואי. לא, זה עם ארוך, עכשיו אני מבינה את זה. וואי, מחליחים אותם, עוד חליבות ארוך. אין לכם מדים קצרים? וואי, וואי. מסכנים, טובים בחום. מה היה מודי? תודה. חמודים, משטרת ישראל. זקנים צריכים למוש ארוך. טוב, לפחות הסכימו להיות בבלוג, זה דבר טוב. איזה כאב ראש יש לי לאטרנס הזה, כאב ראש שכך גדול. המופעים מתחילים בשבע, המופעים מתחילים בשבע. זה סנופקין, יושב תחת העץ. מה, תפסת את כל העץ, אה? תפסת העץ? לא, בסדר, למה? לא, לא, לא. איש תחת עצו ותחת... למה, למה? בגללי? הצלתי לאכול, לא בין, לא ראיתי אני כבר מתרגל. אבל יפה. איש תחת עצו ותחת שיבולתו. לאן אתה בורח? מה קרה שאתה הולך ככה? מה? משהו קרה? ככה? כי ישבתי על הרגליים. לא, לאן אתה טס? מדה. אתה במטה? וואה, שלום לדעת. אתה לא יקרה כלום, שתנוח, תנוח כל היום. תנוח כל היום. יום השעה, שבע. מה את מתחיל בשבע?
יאללה, נצלם לכם מהמופעים. See you later, alligator.